תודה רבה שאתן ואתם שוב איתנו בפודקאסט, מקום בשולחן של שדולת הנשים, שבו אנחנו מנסות לברר איך יכול להיות שמאז השבעה באוקטובר אין נשים במוקד קבלת ההחלטות, מה המשמעות, מה המחיר שכולנו משלמים על כך ומה צריך לעשות כדי שזה יראה אחרת. והיום בפרק הזה אני מארחת שתי נשים שהן יקרות מאוד לליבי, שאני בטוחה שהן יהיו שמחות שלא היינו נפגשות בכלל. אבל אנחנו נפגשות הרבה, מרב לשם גונן וירדן, גונן, אחות ואימא של רומי, שנמצאת כבר 395 בזמן שאנחנו יושבות כאן היום בשבי חמאס. אז קודם כל, תודה רבה שמצאתם את הזמן כדי לבוא ולדבר איתנו על זה. תודה לכם. תודה. תכף נצלול לעניין הזה של המשמעות של לבוא פעם אחר פעם לחדר שיש בו, רק גברים. אבל אני כל הזמן נזכרת בהדלקת הנר. מירב, שהייתה אצלנו במערכת החדשות <אח> בדצמבר האחרון. <אח> עוד מעט אנחנו כבר שנה, אף אחד לא האמין שנהיה במצב <אח> <אח> הזה. <אח> ואת äh, הדלקת שם נרות אצלנו, אתם יודעות שאצלנו במערכת בחנוכה מדליקים נרות. כל פעם מזמינים מישהו, היה ברור שאבי וייס, המנכ״ל, יזמין אותך להדליק את הנר, וכולנו רצינו את זה. ואת זוכרת מה, מה ביקשת מאיתנו? <dı DANIEL> לא זוכרת. את יודעת שאני מבקשת מכל כך הרבה אנשים, כבר שנה כל כך הרבה דברים, שאני מניחה שמה שביקשתי היה מה שהרגשתי באותו רגע, שאתם הייתם צריכים לשמוע אפרופו נשים, אפרופו אמהות. אז את אמרת לנו, אני מבקשת מכם לקום בבוקר ולחייך על משהו. כן, הגיוני. עד היום זוכרים לך את זה. זה. כן. כמעט כל פעם שאני באה לשם מישהו אומר לי את זה באיזשהו הקשר כן, כזה. כן, כי זה או... היה הכי פחות... זה היה הכי מפתיע, ולשמוע את זה ממך היה ברמה של ציווי. את מצליחה לעמוד בזה? קודם כל, בוודאי. אני חושבת שזה אחד הדברים שאני הכי מאמינה בו, שאנחנו צריכים להיות בשמחה. קודם כל, כי למה שירצו לחזור? למה שהם ירצו לחזור לפה אם אנחנו לא בשמחה? צריכה להיות מדינה ששואבת אותם לכאן. זה גם נותן המון כוח, מי שראה את מפלצת בעם, סרטי <laughs> אימהות. <laughs> לא יעזור, אנרגיות של שמחה הן הרבה יותר חזקות מאנרגיות של עצב, אנרגיות של עצב מורידות, אנרגיות של שמחה מוסיפות לנו כוח. אבל זה הרבה יותר עבודה להיות באנרגיות של שמחה. <laughs> נכון, כי שמחה זה דבר לא טבעי. הרבה יותר קל וטבעי גם להידבק לכאב, לסטגנציה, זה הרבה יותר טבעי. הרבה פחות טבעי זה לשלוף את עצמך בבוקר מהשמיכה. לקום, על אף שלא ישנים, על אף שלא מרגישים טוב, על אף שבאמת עייפים, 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 עייפים נפשית, עייפים פיזית, ולצאת החוצה ולהגיד בוקר אור, ולחייך למישהו, ולחייך לעצמת, לעצמנו קודם. ולהגיד לאנשים, כן, תחייכו, כדי שיהיה לכם כוח להמשיך לא ללכת. אז למה חייכת היום בבוקר? תעזרי לי, כי אני ממש מתקשה. למה חייכתי היום בבוקר? או למי חייכת? ביקשת שנחייך למישהו, על משהו. קודם כל, היו לי הרבה סיבות לחייך בבוקר, גם כי הייתי צריכה איזשהו שירות מאיזשהו מקום, ונתנו לי אותו עם כל כך הרבה לב וכל כך הרבה שמחה, ועם כל כך, את יודעת, הפכו דבר שהוא באמת קצת מורכב יותר, לנורא פשוט. אני חושבת שזה אחד הדברים הנפלאים אצלנו, כשא� אנחנו הופכים את הדברים להרבה פחות מורכבים ממה שהדברים לא כאלה מורכבים, הם מאוד פשוטים. ואת ממשיכה לשמור עדיין על האיזון של יותר לחייך ופחות לבכות, או שזה כבר חצי חצי אחרי 395 היום? לא, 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 אני מאוד משתדלת כמה שפחות לבכות, אבל כשאני צריכה אני בוכה. אתמול היה יום קשה יותר, היה באמת קשה. היא גם יום ראשון, גם אחרי שכל השבת הילדים היו איתי, ואז פתאום הם הולכים, ואז אני נשאר החלל הגדול של רומי שבאנרגיה שלא היא לא פה פיזית. זה נעשה, זה תמיד יותר קשה. אבל, ואז אני בוכה, וזה סבבה לבכות. אבל בכיתי בדרך שהלכתי לדבר מול אנשים בשוהם. ולא בא לי, לא התחשק לי לדבר. מה זה לא התחשק לי? ולא התחשק לי עוד פעם לספר על רומי ועל השבעה באוקטובר, זה קשוח. אבל אז הם שאלו שאלות, והביעו התעניינות, ורצו להבין. והייתה, היה דיאלוג מדהים. וזהו, זה מילא אותי בכוחות. ואז יצאנו החוצה וחייכנו, והם עשו לנו את הקוקטייל של רומי, ועשו בתבנית תמונה של רומי בקצב, כאילו, אי, וואי, לי. ראיתי את זה. וואי, זה מדהים. ממש יפה. וישיבי, איזה כיף. ירדן, <laughs> את מצליחה לחיות לפי הציווי הזה? אני לא חושבת, אני לא מתעסקת בזה יותר מדי ברמת הציווי, כמו שאת רואה את זה. לא, כי מבחינתנו זה היה ציווי. אני מעריכה את זה, כאילו, אני כל הזמן שאמרתם את זה, הדבר הראשון, שדיברתם על זה, שתיכן, חשבתי על השבוע השני, אני חושבת, של המלחמה, שהיה יום הולדת לאחד המקימים של המטה, אסף פוזניאק, נכון? נכון? נכון. באמת, איזה בן אדם. בן דוד של תאיר ועוד היה דוד, שכבר בשבוע השני או השלישי הודיעו על מציאת גופותיהן, והוא נשאר מעורב עוד הרבה מאוד זמן אחרי, והוא התבייש, הוא לא רוצה לחגוג, הוא לא ציין, הוא לא אמר אפילו לאף אחד שיש לו יום הולדת. ואמא, כאילו, אני, זה פשוט מצחיק אותי נורא איך אנשים נחשפים למישהי, אבל זה הכי קלאסי בעולם, של כאילו, מה פתאום, על מה אתה מדבר? עכשיו כולם, להפך. דווקא את זה אנחנו צריכים לשמור ולעודד את זה ולהשתמש בברכה הזאת של היום הזה כדי לאחל לכולנו את המזל הטוב. וגם את זה, זה מסוג הדברים שמאוד זכורים איתם מההתחלה, שכולם היו בשוק. אבל דיברתי עלייך, שאלתי אותך. אז נכון. אבל אני חושבת שזה מאוד טבעי לנו במשפחה, כי ניסיתי לחשוב בזמן שדיברת, זה משהו שהוא מאוד מאוד הטבע שלנו לנסות לחפש. דווקא הטבעי שלנו הוא לנסות לחפש ממה אפשר לשמוח, מה יכול להצחיק, מה יכול להקליל, מה... זאת מבלי לדעת. כן, כאילו, מה... דיברתם על זה ממלא. ואני כזה... הגעתם מהדבר הנוראי הזה, לפחות עם יסודות חזקים. כן, אבל כן, וואלה, אני... לפעמים אני מרגישה כאילו שאבו לי את כל שמחת החיים. זה קטע שאמרת מפלצות בעם, כי אני בדיוק השבוע תיארתי את אחד המקומות שהייתי בהם, בתור uh, התחושה הזאת, כמו שהרשע במפלצות בעם שואב... להם את כל השמחה מהשפתיים, אז ככה הרגשתי. שזו חוויה מאוד קשה לחוות בתוך המדינה שלנו. איפה? <חוץ> איפה זה קרה? בכנסת ישראל. ומאוד קשה, כאילו שאנחנו כל הזמן... היית שם בתקצרי, תקצרי של דוד ביטן? לא. בזה לא הייתי. מזלו. כי אני הייתי באותו יום באווירה ממש לא של לשמוח, וממש לא של... בפתיחת המושב, את אומרת? להסתכל, אומר? כן, להסתכל על הדברים החיוביים. מאוד ניסיתי. קמתי עם חום בבוקר, ואמרתי, לא, אני חייבת ללכת. יש ועדות חשובות היום, חוזרים אחרי פגרה, צריך להראות נוכחות. עזבי, לא בא לי אפילו להרחיב על הנושא הזה, זה כל כך... זה בלתי נסבל, שככה... שזה מה שהיה שם באותו יום. אבל זה... אז יש ימים כאלה, והם לגיטימיים. כי הוא, אף אחד לא שם לנו ספר מתכונים לאיך להתמודד בסיטואציה כזאת. זה הסיוט הכי גדול שלי, שיקרה משהו רע לאנשים שאני אוהבת, ושאני לא אוכל לעשות שום דבר בשביל לעזור להם. אבל אני מודה, יש יותר ימים של אנרגיות גבוהות ושל... אם אני מסתכלת על כל ה 395 ימים האלה... אנחנו הולכים ומח... ומחמירים, אנחנו הולכים ונהיים יותר חלשים, פחות עם אנרגיות, פחות עם יכולת להיות אה, אופטימיים. אבל ב-overall, הרבה יותר ימים של אופטימיות וחיוביות. ואגב, את אומרת שאתם הולכים ונהיים יותר חלשים, אז אתן מרגישות שזה משהו מכוון, שרוצים לגמור לכם את הכוח, שאומרים שאם רק נחכה קצת, את כבר הם יישארו לגמרי לבד, אתן מתחילות להרגיש את הבדידות הזאת, את זה שזה אולי לא... אני mm. לא מתחילה להרגיש בדידות, לא, להפך לא, אפילו. לא אבל את אומרת, לא כי את מבינה למה אני מתכוונת, שרוצים להתיש אתכם, שזה מלחמת התשה? לי יש הרגשה שכן. אישית, אה, אני, זה חלק ממה שמנהל אותי, וזה לא משנה מי. זה יכול להיות החמאס, זה יכול להיות מתוך הבית. אה, יש לי החלטה אחת מההתחלה, אחת ההחלטות שלי, שחמאס לא יראה אותי נשברת, אה, אבל חמאס מבחינתי זה כל אחד שבא עם אה, רצון להרע, או לא רואה. את טובת הכלל, אלא את טובתו האישית. לכל אחד כזה שמגיע עם המקום הזה ולא מבין כמה הערבות ההדדית היא הדבר שהכי חשוב פה, כולל אהבת האדם, קדושת החיים, שזה א', ב', הערבות ההדדית היא הדבר שמחזיק אותנו פה באמת. הוא לא יראה אותי, לא נשברת, לא נחלשת, יש לי ילדה בעזה, והיא תחזור, והיא תחזור בחיים, ויחד איתה יחזרו יתר החטופים. וזה מה שמוליך אותי, זה מנטרה שמחזיקה אותי מאוד גבוה, אין אפשרות אחרת. ואת חושבת שאת נכנסת לחדר שבו כל מקבלי ההחלטות הם גברים. העובדה שאת מתעקשת להגיע אסופה וחזקה ונחושה ושמחה, פוגעת בך? כלומר, אם היית נשברת ובוכה ונזקקת, הם היו קשובים יותר? לא. לא. חד משמעית לא. ההפך הגמור, שזה בעיניי ה... הכאב הכי גדול, לא יודעת, אותי חינכו לבוא להיות אסופה, להקשיב ולהשתמש בהקשבה הזאת ובאיפוק שלי, שבתור ילדה לא היה בר השגה כל כך, אני כל פעם הבן זוג שלי אומר שזאת התקופה הכי מאוזנת שלי בחיים, וזה מדהים לראות איך פתאום, כשיש לך ממש עניין של חיים או מוות, את יודעת דווקא ללכת צעד אחורה ולהסתכל על זה מבחוץ. שזה הזוי, כאילו, אם היו שואלים אותי לפני, לא הייתי חושבת שאני אישית. עליה ידעתי, על אבא שלי ידעתי, אבל בקיצור, ואני חושבת שדווקא הפוך, שמגיעים לאנשים אה, מקבלי החלטות בכל פורמט שהוא, לא רק בהכי גבוה, שהם רואים אישה אה, בוכה, היא אוטומטית המסכנה. שצריך לטפל בה, והיא כנראה לא יודעת. אז אצלך זאת החלטה מודעת לא לבכות מולם? גם אצלך, מירב? לא, אני בוכה, אני בוכה המון. זה לא קשור להיות בוכה. אבל חזקה. ואני זה קשור לאיך מדברים ואיך מאבינים את זה. כן, זה גם אפילו לא קשור. אני אישית מרגישה, מסתכלים עליי, אף אחד לא מנחש שאני בת 30 ועוד רגע 31. תודה רבה על הגנים, אגב. ואני בסדר עם זה, אבל האוטומט של מה שרואים ממני זה ילדה. ש... שכנראה אין לה הרבה ניסיון בחיים, שלא עברה דברים קשים, אז היא לא מבינה, והיא היסטרית, כי זה קשור אליה, נושא נורא רגיש, אפשר להבין אותך שאת אמוציונלית, לא לוקחים ברצינות את הכאב. ואת זה שאני מבינה טוב מאוד מה קורה כאן, שמה שאני אומרת זה לא מתוך ניחושים אמוציונליים על מה שאני מרגישה, אלא מתוך עקירה והעמקה וישיבות פשוט בחדרי חדרים. זאת אומרת, את... יכולה להגיד לי שבמהלך השנה הזו, שבו אתן בעצם, בעצם מנסות להשמיע את הקול שלכם ולהשפיע כדי להחזיר את הדבר הכי בסיסי, את רומי, הביתה, פגשת את המבט המזלזל הזה? חד משמעית. הרבה פעמים אני רואה שאם זה גבר מדבר, אפילו מתוך משפחה וגם מחוץ, אומרת אותם מילים שאני אגיד, מקשיבים לו יותר. כן, כשאתם יושבות במפגשים האלה, מקשיבים לא. לגברים יותר? אני, אני לא, אבל אני מבינה אבל את מה שירדני, בדיוק מה שרציתי להגיד. אני מבינה בדיוק את מה שירדני אומרת, כי אני רואה את זה קורה מבחוץ, על הנשים הצעירות, או על נשים שהן פחות אולי מכירות את העובדות באמת, אבל יודעות באינטואיציה מה צריך לעשות, ויש הבדל. גברים מאוד צריכים את הבסיס העובדתי, שתדעי את ההיסטוריה, שתביני את הדברים. ואני באתי בתור אימא, ובתור אימא מאוד, מאוד אסופה, אני בוכה, בכלל לא אכפת לי שאני בוכה. אבל אני, אני מאוד אסופה ואומרת את הדברים, אבל גם לאורך השנה הזאת גם למדתי כל כך הרבה מידע. לא, אף אחד עד היום לא פנה אליי בצורה מזלזלת. מה שכן שמעתי, כן, אבל ברור, את אימא, את רוצה את האמא שלך בבית. ולא אוכפת שלך. לך משום דבר, את הילדה שלך. סליחה, את הבת שלך בבית, אבל לא אכפת לך משום דבר אחר, וזה בסדר, גם אני, אם זו הייתה הילדה שלי, גם לי לא היה, זאת אומרת... הופכים את זה, לוקחים את זה והופכים את זה למשהו שהוא כביכול, כל מה שמעניין אותך זה הבת שלך, כשזה לא נכון, שזה לא ההסתכלות, זה גם לא ההסתכלות שלי, בטח לא כאימא לחמישה ילדים. וזה איזשהו משהו שאם כבר מדברים על טיפה דיסרספקט, זה אולי זה. המחשבה של אנשים שבאמת אנחנו חושבים כל כך צר, רק בגלל שאנחנו אומרים... יש דרך לעשות את זה וצריך את כולם בבית. אז מיד הם אומרים, טוב, זה כי את אימא, כן. את לא באמת מבינה את כל... התו, את לא מסוגלת להחזיק את שני הדברים את, ביחד. את לא מסוגלת, זה לא שאת לא מבינה, אבל את, כל הרצון שלך הוא שהבת שלך תחזור. יש מעט מאוד אנשים שאומרים את, את זה דרך אגב. מה את אותי לרגע שזה קרה, מה אני? אני אומרת בדיוק את זה. אני אומרת, נכון שאני אימא, אבל ההסתכלות שלי היא הסתכלות של... קודם כל על העם שלי. אבל מתוך הסתגלות של אימא לחמישה ילדים, יש לי ילדה אחת שם, אבל יש לי פה ארבעה ילדים שאני רוצה שהם שימשיכו לחיות כאן, ושיוכלו לחיות ושיחיו בביטחון, בדיוק כמו הילד שלך ושלך, אף אחד לא עומד בפני, באמת אי אפשר לעמוד בפני אימא, זה הכוח באמת הכי חזק שיש. וכשאנחנו משתמשות בו ככוח אסוף ומכוון, אני חושבת שהוא אחד הכוחות היותר חשובים שחסרים מאוד כאן, כי אנחנו מדברות מתוך המקום גם המגונן, גם המכיל, וגם זה שיכול להעביר דרכו הרבה מאוד מידע, שגברים לא תמיד יכולים לעמוד מולו. אני רוצה רגע גם לעשות הסתייגות <coughs> של שתינו, ובכללי, שזה לא יצא כאילו כל הגברים בעלי סמכויות שפגשנו בתקופה הזאת, הם מתנהגים בצורה כזאת. ממש לא, לא אפילו. ממש לא. ממש לא. אבל לפעמים מספיק האחד בתוך חלל מלא בגברים שמתנהג ככה, וזה קצת מרגיש שזה מקרין עליהם, ולפעמים גם על נשים אחרות בעמדות כוח, שהן מסתכלות והן אומרות, בגלל... לאו דווקא כי אני מסתכלות עליי כי אני אישה ואני אחות של ואולי אני צעירה וכאלה, אלא פשוט משהו בגזלייטינג הזה, בהסגברה, בהקטנה, זה מדבק, לצערי, לרעה, וזו התנהגות שאפשר לראות בהרבה מקומות, שהם קצת יותר אולד סקול, שהם קצת... מה, קחי אותי לדוגמה קונקרטית. אני רוצה להגיד לכם את האמת. אתם מבחינתי, לצערנו, ובנסיבות האלה, אבל אם אתם כבר פה, אז בואו נשתמש בזה, אתם עדות. מגוף ראשון, ממקור ראשון, לתזה הזאת שאומרת, העובדה שאין... בוא נשאל אותך את זה אחד. אתן העדות. עכשיו, קודם כל אני רוצה לשאול אתכם, האם אתן חושבות שאם היו נשים סביב שולחן מקבלי ההחלטות, ה... היינו במקום אחר היום? כן. חד, חד משמעית, משמעית? חד משמעית. חד משמעית. למה? כי אנחנו חמישים לא, אחוז, חמישים אחוז. לא, אבל למה זה היה חוסי... משנה את ההחלטות? מה זה היה משנה? מה ההבדל? מה ההבדל? איפה זה היה בא לידי ביטוי? איפה זה, איפה זה היה משנה את המשא ומתן? איפה זה... אז אני, אני כן לשי... חושבת שזה מתקשר לאחוזים של כמה אנחנו נמצאות בעולם. עזבי חמישים ואחת נגיד 50-50. אין היגיון. שבעולם שבו יש 50 אחוז ככה, 50 אחוז ככה, הייצוג שלנו במדינה מתקדמת מערבית. לא, בסדר, זה, אבל אנחנו <אז, אחרי אז, אז זה. אז כבר אני... משם יש לך לח, חוסר, <אז>, יש פה חוסר של תפיסת עולם. אבל אני רוצה איפה. אני יכולה <אז> להגיד באופן, לצערי לת... רב, אני יכולה להגיד באופן תיאורטי שאני משוכנעת שזה היה נראה אחרת, אבל <אח> אני... מעשית, מעשית. אתן יודעות <אח> מה עשית. אני <אח> יכולה להגיד לך מה עשית. קחי אותי לתוך החדרים ותגידי לי איפה. לתוך החדרים. לתוך ה... איפה היה לך רגע שאמרת... אם רק הייתה פה אישה סביב החדר, בקבינט, בגורמי הביטחון, בלשכת ראש הממשלה, בקרב מקבלי ההחלטות, זה היה נראה אחרת. כל מה שאמרת, אגב, חד משמעית. אבל הייתי בפגישת הקבינט הראשונה למשפחות, ובפגישת הקבינט השנייה של המשפחות עם הקבינט. משפחות החטופים. קבינט המלחמה או מורחב? קבינט המלחמה? המלחמה. אי שם הרחק הרחק חולים. אי כן. שם זה נקודה בדיוק כן. מדויקת. הראשון קרה ממש ארבעה ימים, חמישה ימים לפני, ארבעה ימים לפני ההסכם הראשון, השני קרה משהו כמו חודשיים, שלושה אם לא יותר, אחרי זה. ואני יכולה להגיד לך חד משמעית, שהאווירה הייתה אווירת אגו גברי קשה שנפגש, אני יכולה להבין את זה, כי אם אנחנו הולכים למהות, למהות, למהות ההכי, הכי הכי בסיסית, החלק הגברי הזכרי שאצלנו זה באמת זה שרוצה ונדרש בפני עצמו להגן על השבט, על הצאצאים, והם כשלו. לא, אין מה לעשות. נכש, נכשלו בגדול פה, זה, זה הכי הגיוני שבעולם. ו, והיה בחדר, האמירות היו כאלה, האנרגיה הייתה כזו של אגו גברי שנפגע ואנחנו נחזיר להם. היה ממש פה יצר הנקם, היה חזק יותר מהכל. אני לא מדברת על כלל הנשים, כי אני לא יכולה לייצג את כלל הנשים, אבל במהות האמהית, אה, היתר נקם לא קיים. זאת אומרת, את הבנת שם, שגם אם הם אומרים לך, מטרות המלחמה הן אה, חיות, גרות אה, בכפיפה אחת, כלומר, גם נילחם ונקה את החמאס עד חורמה וגם נפעל כדי להחזיר את החטופים, את הבנת בחדר שפה רגע, זה ייקח זמן רגע, קודם? רגע, רגע, צעד אחד קודם. קצת אחד קודם, ביום שלישי, עשירי לעשירי, לא הייתה מטרה אחת מבין חמש מטרות מלחמה שכללה החזרת חטופים. חטופים. לא רק זה, היה ציוץ של בכיר מדיני שאמר, סוגיית החטופים תיבחן בסיום המלחמה. זה, זה, זה צי... משהו... אני, אני, זה משהו שאנחנו, שאני פרסמתי. זה משהו שאני משהו ש... אומרת, תקשיבי, כן, אני, אני אומרת את זה כל את זה. יום, כל יום אני אומרת את זה בפני קהל. שינוי מטרות המלחמה היה אחרי... ב-15 לאוקטובר, כשנפגשנו פעם ראשונה עם ראש הממשלה, וזו הייתה פגישה עם ראש הממשלה בלבד, ורק שם הוכנסו שתי מטרות מלחמה. אחת, ניטוט החמה, שזו המטרה הכי הכי מעורפלת שאפשר היה לשים, והשנייה, אה, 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 יצירת התנאים להחזרת החטופים. מעורפל גם כן, כן, אגב. כן. נכון, זה אבל זה תנאים. כבר יותר אה, טוב, אה, כי המלחמה אה, היא מלחמה. אבל זה מעניין שאת אומרת... את טובה ש... אחראית על ש... יצירת תנאים. מה, לא מה שאת אומרת, ואת מזקקת פה <coughs> תובנה שהיא מאוד <coughs> מעניינת, זה ש... ברגע שהיה חדר שכולו היה גברי, הרגש הדומיננטי שאת פגש היה הפגיעה באגו ולכן יצר הנקם. יצר הנקם, כן. אני יכולה להבין את זה גם. ברור. רק שאם חי, היה איזון... תחי, תני לי עוד דוגמה. תני לי עוד דוגמה. בקבינט המלחמה הראשון, הפגישה שלנו עם קבינט המלחמה הראשון היה הכי הכי נוכח, אבל גם בפגישה השנייה עם קבינט המלחמה השני, וגם את ראית את הצורה שבה דיברו, הרמטכ"ל, איך שהוא דיבר, אני יכולה לחפש את הציטוטים בדיעבד, אבל... איך, איך ששר הביטחון דיבר, איך שגם שניהם. עכשיו, למה אני מזכירה דווקא את שניהם? כי היה איזשהו שלב ששניהם הבינו שהם עצמם בתוך, ה, בתוך הקונספציה של האגו ותחושת הנקם. ואז התחלת לשמוע אותם אומרים דברים אחרים. במיוחד אני, אני מרגישה ששר הביטחון עשה שם שינוי מאוד מאוד גדול. עכשיו, ליתר האנשים שהיו בקבינט הביטחוני, התהייה שלי... אם זה באמת הם היו שם בכלל ביצר נקם, או שהם הבינו כמה זה יכול לשרת אותם אישית. ופה זה משהו שהוא מאוד מטריד אותי. וגם הנושא הזה של, של ההבדל בין השירות האישי, שהוא משהו מאוד זכרי, לעומת הנשיות, הנקביות, שהיא משהו מאוד מאוד מכיל. זאת אומרת... זו הסתכלות אחרת על העולם פשוט. זאת אומרת, גם די מהר הבנת שיש כאן בעצם, שאת, שאתן מתמודדות לא רק עם סיטואציה, אלא עם בעצם... קונפליקט בין מה שצריך לעשות לבין מה שמשרת את האנשים שצריכים לעשות את זה? חד <חל> משמעית. אני חושבת שפשוט גם יש פה המון שילוב כוחות של כוחות, של להתנהל בצורה שהיא עם כוח. אין לי התנגדות לזה, אבל כשיש רק מזה בתוך מקבלי ההחלטות, אז אין איזון. אין איזון, כאילו, זה כמו לבוא ל... ל, ל לילד ולנסות לחנך אותו שרק דרך מכות הוא ישיג את מה שהוא רוצה להשיג. עכשיו, יש פעמים שאם הוא ילך מכות, זאת באמת אולי דרך יחידה שבה הוא יכול להשיג את ה-whatever שהוא רודף אחריו, אבל אני מסתכלת על הורים, והם מחנכים את הילד שהם להיות חכם ולא צודק. אז, אז לא היינו חכמים וגם לא היינו צודקים המון זמן, כאילו, ויש לנו את כל ההצדקה שבעולם להתנהג גם בכוח, אבל איפה ההתנהלות בכוח מתוך חוכמה? ולא מתוך אימפולסיביות. איפה ההתנהגות היא בכוח בשביל להשיג מטרות אחרות, במקום רק להרוס. עכשיו, הכל מוצדק, וגם אני אומרת את זה בכל פגישה, בכל הזדמנות שהיא, יהיה לנו את כל ה... לגיטימציה. לגיטימציה, תודה. יודע. שבתיגיד פריבילגיה, כל פעם זה לא ה... את הלגיטימציה להמשיך להילחם, כי כל הזמן נמצא דברים שבהם החמאס... עשה דברים נוראים ברצועת עזה ואנחנו נרצה למוטט לו אותם, אבל אם אנחנו רק נלך בדרך כוחנית, שהיא מה שמוביל הרבה מאוד גברים יוצאי צבא או שעדיין בצבא, ואת רואה שבתוך מקבלי ההחלטות באמת זה 90% ואם לא 100% המוחות הפועלים, אז איפה האיזון של הצד השני? ואם כבר אנחנו מכניסים רק מערכת צבאית ללהיות בהנהגה, אז לפחות תהיה מערכת צבאית שהיא גם גברית וגם נשית. ואין בזה שום פסול, כאילו, ו, ו, ועוד על ההפך, אז אני, אני מבטלת אפילו את כל הנקודות בהם הרגשתי שהקטינו אותי, לא הקטינו אותי, כי אני מאוד, בכל פעם ניסיתי לא להתייחס לזה, כאילו, זה אולי רק בראש שלי. אבל באוטומט, כשאנחנו 50 אחוז מאוכלוסיית המדינה, ואין אחת, אחת, שתייצג אותי כאישה באחוז האוכלוסייה, מבחינתי זה כאילו, לא שמים עליי. ואז אנחנו נכנסים לתוך זה שזה פעם ראשונה בתולדות מדינת ישראל שיש נשים חטופות. וכשיש רק גברים במערכה הזאת שמובילים, אף אחד מהם לא יודע מה זה להיות אישה שהולכת ברחוב ומפחדת שמישהו ייגע בה, יצעק לה. ישלח לי ידיים, שהיא הולכת למסיבה ועומד בתור השירותים, מישהו יכול למשש אותה. ואני יכולה במסיבה להתקשר למשטרה, לחברות, לאימא שלי, למי שאני רוצה שיבוא להציל אותי. אף אחד מהגברים שיושב שם, הם כולם יודעים אולי מה זה להיות אבא לבת שהם מפחדים עליה. אבל הם לא יודעים מה זה להיות בת בסיטואציה של איומים. אני שזה מעניין שאת אומרת את זה, כי אני זוכרת במהלך הזה של, של כל המשא ומתן, שהייתה התגייסות של מירי רגב, ושל גילה גמליאל, ושל... אנשים בחדר הקבינט, אחרי שבעצם פורסם הסרטון של התצפיתניות, mm -hmm. ובעצם שמו על, ה על השולחן את העובדה שיש בנות צעירות בשבי. לי אה, אה, זה, זה עשה אפילו איזה קוויץ' בבטן, שזה מה שגרם להתגייסות, כן. כי בינינו גם גבר סובל וגם mm -hmm. אישה סובלת, אבל זה כאילו איכשהו חיבר, חיבר ופתח ופ עוד פעם את המאבק. אני חושבת שעוד לפני זה, אני זוכרת שהייתה את השדולה אה, בכנסת, והשיח שאביבה דיברה אז, נכון, ואת העדויות שאת הקראת. אבל לא השרה גמליאל ולא השרה רגב היו שם. נכון, ואת העדויות שאת הקראת. ואני זוכרת גם את היום הזה, שנדמה לי שאת דיברת, על העובדה שמישהי מהם יכולה לחזור עם תינוק. ופתאום בחדר הייתה דממה, ופתאום קלטת שהם לא קלטו את עכשיו את זה. מה שטריוויאלי לנו, הגברים בחדר לא קלטו את זה עד אותו הרגע. וזה היה כבר איפשהו בשב... בחודש השמיני. זה היה נכון. אותי, זה זעזע, כי זה הרי ברור מאליו, לנו. אבל גברים שנמצאים, הם, הם לא שם, הם לא, הם לא יכולים להיות שם. עכשיו, לי יש גם חוויה מסוימת, אפרופו הצבא, וה... אני, אנחנו באמת בעד, זה בסדר שמשתמשים בכוח, זה חלק מהעניין, לא יעזור, אנחנו נגד כוחות הרשע, הם היו פה ב-7 באוקטובר. אנחנו יודעים בדיוק איך הם מתנהגים. יחד עם זה, מרגיש לי שמשתמשים רק בכוח, והצבא הוא כביכול החלק הזכרי, ששם אנחנו משתמשים בכוח, אבל החלק היותר אסוף ואמור לעשות את הדיונים, זה המדינה, ולעשות את ההסכם המדיני, שכולנו יודעים שיגיע בשלב כזה או אחר, והם נמנעים מלעשות את זה, נמנעים לי להשתמש בכוח הזה. ועכשיו ככה, היה לי דיאלוג פנימי עם עצמי, עם הדבר הזה, ואמרתי... זה כאילו המדינה אמרה, אצלנו אין מנהיגים, אין אצלנו יכולת לעשות, להס... אנחנו לא חזקים כמו הצבא. היחיד פה שחזק במדינה הזאת זה הצבא. לא, אני חושבת שהסיטואציה היא הפוכה. יכול ש... להיות שזה לא, כמו שאת <coughs> אמרת, שזה לא בהכרח משרת את האינטרסים. כן, אבל זה מעיד על מנהיגות חלשה. כי מי שכרגע מנהל, או כאילו הטילו עליו, עליו את האחריות להחזיר את החטופים, זה הצבא. כי הדרג המדיני לא עושה שום דבר. לא עושה הסכם, לא יושב באמת לדיאלוג שמדבר על איזשהו איסוף. זה ברור הרי שזה יגיע, לכולנו זה ברור. כמו בלבנון, זה ברור לנו שיגיע. וזה גם ברור לך שעל ו... הדרך אנחנו נאבד עוד הרבה מאוד חיילים, שאנחנו כן. חצינו את מספר ה-900 לפני שבוע, וחטופים. וזה מטריד אותי שהם רק מדברים על אם נשחרר אסירים, אז בעתיד יהיה לנו עוד 7 באוקטובר, או שיהיה עוד מרים. אבל אנחנו עדיין ב-7 באוקטובר, ועדיין יש פיגועים, ואנחנו עדיין מאבדים אנשים, אז... למה לא להרוויח את אלה שאפשר להציל? אני אגיד עוד משהו על זה, שהשבוע הקשבתי לאיזשהו פודקאסט שדיבר על זעקת אמהות, באירועים מאוד מאוד רלוונטיים בהיסטוריה. ומה שעוצר מלחמות, אני רק אומרת, זה זעקת אמהות. נכון. זעקת נשים, זעקת אמהות. נתנו גם דוגמה את הארבע אמהות, אבל זה אפילו לא רק אצלנו, זה לא רק קשור לזה. אז יש פה משהו, יש כוח שלא משמש אותנו היום, הוא משמש רק למניעה בדיעבד. וצריך לשמש אותנו יותר במניעה מראש, שלא נגיע לשם בכלל. את יודעת, אבל דיברת על זה שישבת בחדר והבנת שיש מניעים אישיים. ויחסית, את מצליחה לשמור על איפוק. את לא מסתכלת נניח על עינב צנגאוקר. ואת, אז עיניו הלכה אול אאוט עם הסיפור הפוליטי, <coughs> היא מסמנת את המניעים, היא אול אאוט מול נתניהו אומרת, יש כאן שיקולים זרים, יש שיקולים, יש שיקולים פוליטיים, מאחורי מה שאני חושבת שכולנו יכולים לקרוא לזה הפקרה, ושמתי לב שאת משתדלת... לא, לא ללכת עד הסוף בצד הזה. זה כי את לא מאמינה בזה, או כי זה עניין של אסטרטגיה? קודם כל, כי אני חושבת שעינב צנגאוקר מייצגת בדיוק את מי שהיא, וזה אחד הדברים היפים ביותר בעיניו. שברגע שהיא הבינה מי היא, בתוך כל הסיטואציה הזאת, היא הלכה עם זה עד הסוף, כי היא הרגישה נוח עם זה. לי ברור מאוד מה התפקיד שלי בסיטואציה. התפקיד שלי בסיטואציה הזאת זה להיות אימא. אבל אימא של כולם. ולהיות אימא של כולם אומר שיש לי אחריות. לגרום לאנשים לחשוב על הדברים, ולאו דווקא לתת להם בפנים את כל... צריכים... אנשים צריכים ללמוד לבד לפעמים. לבוא ולהגיד להם, אבל תקשיבו, זה א' ג' ג' ד'. אני, יש לי ארבעה ילדים eh, נוספים, שם. חוץ מרומי ששם, אני מדברת ארבעה ילדים שנמצאים סביבי פה, eh, ואני רואה את הדרך השונה שלהם להתמודד עם הסיטואציה, המחשבות השונות שלהם, הדיאלוגים שלנו יש בבית. עכשיו, זה צריך להכיל את כל זה. לפעמים חושבים מאוד מאוד שונה, ולפעמים כולם חושבים אותו דבר, אבל כנגדי, שזה גם סבבה, <laughs> אבל צריך להכיל את זה. ואני הולכת לדבר בפני קהל, ועד היום יצא לי לדבר מול יותר מ-95 קהלים שונים בכל הארץ. צריך להכיל דעות שונות, ואירועים שאני לא מכירה, וזוויות מבט של אנשים שגרים באזורים שונים אבל בארץ. אבל אז כשאת מגיעה הביתה, זה יכול להיות מאוד נשית. אבל אז כשאת מגיעה הביתה וסוגרת את הדלת, ואנחנו <coughs> נפגשות פה, <coughs> כשכבר ברקע יש את הפרשייה הביטחונית, שבעצם... חושפת את הניסיון הזה לעשות גם מהלך תודעתי על הציבור בישראל. כשאת סוגרת את הדלת, יש שם כבר זעם? לא, כי אני, אני לא חושבת שזעם משרת אותי. יש לפעמים כעס, אבל הכעס הוא יותר... הוא לא כך רלוונטי בעיניי. באמת שלא. וזה בסדר שלפעמים יש כעס, הוא פשוט לא רלוונטי. יש הרבה הפנמה. שמה? וש... מה הפנמה? הפנמה היא קודם כל שהכוח יבוא מהעם, לא יזור כמו עיניו. עינב אה, היא ביביסטית מוצהרת, שהצביעה עבור ראש הממשלה הנוכחי, אה, ולא מרוצה ממנו. וצריך אומץ, אומץ רב לעמוד ולהגיד את זה. ממש. אה, ואני חושבת שאנשים צריכים ללמוד על האומץ שלם בעצמם. כי אם אני רואה את ירדני עומדת ואומרת דברים שהם מאוד היא, היא מאוד מאמינה בדרך אמירה של הדברים האלה, אני אומרת, וואו, אנשים צריכים ללמוד אה, איך להיות הם, אה, וכשאנחנו... באמת מביאים את מי שאנחנו, זה נשמע אותנטי ונתפס אותנטי, ואנחנו לא צריכים להיות שום דבר בשביל אף אחד אחר. במשך הרבה מאוד זמן אמרו לי, את נורא ממלכתית, את צריכה להפוך שולחנות, וזה לא אני. זה לא שאני לא, לא כועסת לפעמים. זהו, אני רוצה רגע כמו. להגיד, את שאלת אותה, את כועסת, את זוהמת. זה פשוט לא הטיפוס בכללי, נקודה. כאילו, אנחנו, תמיד כשהייתי קטנה ואני הייתי עם התפרצויות זעם, הייתי כאילו, מאיפה זה בא? שני ההורים שלי... פלס, כאילו, <laughs> איפה אני ואיפה הם לעומת הדבר הזה? עכשיו, ברור שאין מה להשוות, בהפרשי גילאים, ו... אבל גם אפשר לראות בינינו על ההבדל, שאני הרבה יותר כועסת, אני הרבה יותר זועמת בחוץ, ואם היית שואלת אותי, הייתי בטוחה שאני אהיה הרבה יותר. זה פשוט עניין של אופי, בחירת התמודדות, גם עיניו בעיניי. מפגינה המון איפוק, היא מדברת דברים מאוד כואבים ובצורה מאוד מאוד מיושבת ומאוד שלה, רואים שזאת היא, פשוט. ו... וזה מה שחשוב, ואני לא, אני, זה נורא קשה, כי לפעמים את מדברת עשר דקות, ואז מוציאים בתקשורת עשרים שניות שלך. זה לא מי שאת, ה-20 שניות האלה, גם ה-10 דקות האלה הן לא מי שאת. Okay. את הרבה יותר ממה שמראים אותך החוצה, גם את אפילו דנה, כאילו זה, יש עוד הרבה מאחורי המילים שהתקשורת בוחרת לחשוף, תקשורת כתקשורת עובדת בתצורה של לחשוף את מה שהכי ימשוך אנשים להיכנס ולראות, ובדרך כלל זה הדברים הכי צהובים, הכי קשים, הכי... מעוררים אפילו אנטיגוניזם או התחברות, אבל הם מאוד מאוד נקודתיים בשביל להרים פיק של, של הייפ סביב הדבר הזה. וזה, ולי זה קשה, אני הרבה מאוד פעמים אומרת, בואנה, אנחנו כולנו מצוירים בצורה מסוימת, שאנחנו גם לא נדע להגיד אותה, כי אנחנו לא רואים את זה מהצד. אז אני רוצה לקחת אתכם, אז, אז אין לכם בכלל ספק שאם היו שם יותר נשים, זה היה נראה אחרת, חד משמעית. גם בדרג המדיני וגם בצבא. פעם. גם... מבחינת התגובות שאתם מקבלות בציבור, זאת אומרת, זה יצא לכם שאישה דיברה אליכם לא יפה? ש... כי יש... כי חלק מהמשפחות החטופים סופגות הרבה מאוד עלבונות, הטרדות ברשת, זה, זה הגיע אליכם? בטח. זה, זה הגיע גם מנשים וגברים אותו דבר? אממ... <אח> אני בעיקר רואה את זה ברשת. אנשים, זה יותר קל, בריונות ברשת. לא, ופגשתם בריונות גם בחוב, לא נכון? לא, לא בריונות לא מוצהרת, הפגנתית. בטח לא, אני לא פגשתי גם אלימות פיזית בשום שלב אבל, uh, כזה. אבל, אבל אתן מרגישות שיש יותר uh, תמיכה ואמפתיה שזה קשור למגדר, או שפה זה... כן. כל הזמן אני אומרת שאם הייתי גבר, לא היו מחבקים אותי כל כך הרבה. <laughs> וזה מפריע לך שמחבקים אותך כל כך הרבה? כן. אז הנה, בוא תצא מפה קריאה, <laughs> תניחו לירדן. לא, היא לא, לא, רוצה לא, להתחבק לא עם לח... כל אחת. לא זה, זה, זה לא הנושא, זה הנושא שהרבה מאוד מדברים על התבואו, תביאו את החיבוק, את, הת... את האמפתיה, אבל החיבוק הוא... הוא... בכוונה של חיבוק, לא בפיזיות, לא במגע, אלא פשוט עצם הנוכחות מביאה לחיבוק. עצם ההליכה ברחוב עם סיכה מביאה לחיבוק. רכב שיש עליו סרט צהוב או משהו כזה, מביא לחיבוק. זה באמת הדברים שאני מרגישה כאילו מחבקים אותי, כי איתי. החיבוק הפיזי, בתור בן אדם שמישהי פעם אמרה לי, אה, ah, את פשוט כנראה לא אוהבת להתחבק, הבנתי אותך, וזה כאילו ההפך הגמור ממי שאני, זה פשוט מאוד אינטנסיבי, אבל... אני כן חושבת שנשים יודעות, באמת, יודעות, וגם בעיקר נשים שהן כבר אימהות, ויודעות להביע חיבה מופגנת החוצה, גם במילים וגם בפיזי. אנחנו רואים הרבה יותר נשים בחוץ במאבק הזה מבחינת העם. בבחינות. חס וחלילה בלי האשמה, כן, <חל> לא הגברים בחנות, במילואים. בכל כאילו, אירוע. כאילו, באמת, קשה מאוד להגיד למה <חל> משם זה הגיע. <חל> אבל אנשים הם משהו מאוד <חל> מאוד <חל> מאוד בולט. ומאפיין את, ה, את הצעקה הזאת של להחזיר את האנשים שלנו הביתה. וכי... כי... לא יודעת. אולי כי אנחנו מאפשרות, כי נשים יותר מאפשרות לעצמן להיות חשופות לרגשות, כי כבר מגיל 12 פלוס מינוס, אולי קצת פחות. המח... העולם הביולוגי שלך בגוף מחייב אותך לזה. אף אחד לא שואל אותך אם את רוצה להתמודד עם רגשות או לא, אלא פשוט הביולוגיה שלך קבעה לך את זה. מעניין. ועם כל השנים זה ממשיך להשתנות ולהתעצב. אז אנחנו כבר, יש לנו חינוך מגיל קטן, בין אם נרצה או לא, לאיך להתמודד עם רגשות שמציפים אותך בלי שליטה. וגברים קצת פחות חשופים לזה, במיוחד במציאות הישראלית. שמגיל מאוד קטן קובעים להם, אתם צריכים להיות חזקים, אתם צריכים להיות חיילים, אתם צריכים להיות לוחמים. כאילו לוחם וחייל יש לו רק קטגוריה אחת של להיות אה, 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 אטום רגשית, וזה לא המצב בכלל. ואני מאוד שמחה לראות גברים שהם מאוד לא בס... בנקודת... אה... כן. לא יודעת, חשבת, התיישנות הזאת. אני חושבת שבן הזוג שלי יסב את תשומת ליבי, הוא אמר לי, תשימי לב, שמי שמובילות, גם בתוך המשפחות, רוב מי שמובילות ונמצאות ונוכחות וגם בחוץ, זה דווקא הנשים, דווקא או האימהות או הילדות של הרבה יותר נוכחות. נכון. לא שמתי לב עד שהוא אמר את זה, כי אני באמת באמת כל כך עסוקה בלעשות דברים, שאני לא כך מסתכלת מסביב מה קורה. אבל יש באמת הרבה מאוד נשים שמגיעות באופן מתמיד, משהו בהתמדה, לא יודעת אם זה קשור לבדיוק הזיהו שלנו של מחזוריות, שהדברים הם כל הזמן במחזוריות מסוימת. הריונות, אני, אני שוב, אני מדברת ממקום אמהי מאוד, אבל ההריונות שלנו זה משהו שאתה צריך בשביל הים סבלנות, גם <laughs> בשביל הריון. זאת אומרת, גם מאחורי הקלעים במטה, במאבק עצמו, את שמה לב שיש יותר יש נשים. יש יותר נשים. הן <laughs> לוקחות את הדגל. יש יותר נשים, זה לא רק לוקחות את הדגל, הם אלה שבאמת, את רואה את החוסן הנפשי. הוא נמצא הרבה מאוד אצל נשים. אתם חושבות מה רומי הייתה אומרת אם היא תחסר, או מה רומי תגיד כשהיא תחסף לכל מה שעשיתן בשנה הזאת, למי שהייתם, <laughs> לעובדה שאתן באולפנים ומתראיינות ונאבקות, ו... או שזה יהיה לה... אה, ברור, זאת אימא וזאת <laughs> ירדן. נראה לי שילוב. ואני. כבר לצערנו חווינו במשפחה מצבים קשים שהיה אפשר לבחור, כאילו כבר סוג של בחנו את איך המשפחה מתמודדת עם מצבים קשים. בלית ברירה כמובן, וזה מה שאני חושבת עליו המון, שהיא שם, והיא יודעת איך אנחנו כמשפחה מתמודדים עם סיטואציות קשות מאוד, אז היא יודעת שהיא כבר ראתה, היא כבר ראתה את היכולת להתמודדות, היא כבר ראתה, אז זה לא היה שום דבר ציבורי או משהו כזה, אבל עדיין, את החוסר ויתור, את המאבק, את הלשמור על הביחד, לשמור על השפיות, גם נפשית, גם פיזית, ו... זה מחזק אותי המון פעמים, שאני אומרת לעצמי, היא יודעת את זה. היא יודעת, היא יודעת, היא יודעת. ו... לא יודעת, היא תהיה מופתעת מכל כך הרבה דברים. <laughs> כאילו, אנחנו פה חיים את המציאות הזאת, את היום-יום הזה, והם שם, לא, לא יודעים כלום. הם לא יודעים כמה השם שלהם מוכר או לא, הם לא יודעים כמה... מה המדינה עושה כן. בשבילם או לא. <laughs> ורק זה... מקבלים את הטפטופי מוח האלה, שלא עושים בשבילם כלום. ואת... <laughs> אז אני יודעת שכש... מהשבועות שהיו איתה, אני יודעת שהיא אמרה להם שהיא ראתה אותי, ברעיונות. וזה נכון. וואו, זה חד שימח אותי, חיזק אותי מאוד. אני כל פעם שאני עייפה, לא בא לי, לא בא לי לדבר בפני או לא בא לי רעיון, אני זוכרת שיש מצב שהיא רואה. זו גם הסיבה שעשינו את... ציינו את יום ההולדת שלה, באירוע מאוד מאוד גדול, כי הבנו שיכול להיות שהיא תראה את זה. Mm -hmm. אני חושבת שהיא תהיה מאוד גאה בנו, מאוד. בעיקר... היא בעיקר מהיכולת של ירדן להחזיק. אם כמה שידעת מי אני, סבבה, אבל ירדן באמת מגלה המון המון יכול, יכולות ש, שהיא לא השתמשה בהן קודם. ידענו שיש בה, אבל היא לא השתמשה אף פעם. להחזיק באמת את הרעיונות, להחזיק את האירועים, להוביל אירועים זה, זה מדהים. ושל דריה, של הרביעית שלנו, אני חושבת שהיא... לא, ביי, היא תהיה הכי גם מופתעת וגם גאה. וואו, גם גאה. היא גם איזשהו קטע אמהי עם דריה. Mm -hmm. היא מאוד מגוננת עליה, מאוד, אבל היא תראה איך שדריה פרצה, פרחה, התבגרה, לקחה אחריות, ממש. אז היא תהיה מאוד גאה בה, וגם היא תהיה גאה עכשיו באח שלה שהקצעיר, שלאט לאט מתחיל ככה להבין את תפקידו בתוך הסיטואציה, לקח לו זמן, אבל זה בדיוק זה. אפרופו זה, זה אבשלה גם. מה שהתחלתי להגיד קודם, שאנשים צריכים להבשיל לפעמים בתוך סיטואציה, וזה ששמים להם בפנים את הפתרון הסופי הנכון כביכול, כמו שאנחנו כבר רואים אותו, מבינים אותו, זה לא תורם, זה מרחיק. כי זה מרגיש להם התנשאות. אנשים צריכים רגע להפנים בעצמם את האירוע. ואני חושבת שבזה אני עושה את התפקיד שלי. עינב שמה את האירוע בפנים כמו שהיא רואה אותו. ואני שמה בפנים את ההבשלה שלי בתוך האירוע. אז אני מאוד אותנטית למה שקורה באותו הרגע. אני חושבת שזה היתרון, אמיתי, של שתינו. אז נגיד פרשה כזאת, כמו שמתפרסמת עכשיו, על ה... גנבת המסמכים, ולכאורה חשד לשימוש שנעשה בסביבת ראש הממשלה כדי להכשיר דעת הקהל נגד עסקה. אני חושבת שזה דיאלוג, שמרים הרבה מאוד דברים שאנחנו יודעים מתחילת הדרך, אבל את יודעת, זה כמו קו נקודה. את מכירה את המשחק שהיה פעם, קו נקודה? אז זה מרגיש לי ככה, שאנחנו לאט לאט בונים את התמונה האמיתית של מה שקורה. עזבי, אנחנו רק המיצג, משפחות החטופים והחטופים עצמם, זה רק מייצג, ככה מאוד מובחן, עם הרבה מאוד זרקורים עליו, של מה שקורה לכל האוכלוסיות במדינה, לכל האוכלוסיות. ועל הפער העצום שאנחנו הרגשנו מהיום הראשון שהממשלה נמצאת מהעם, אבל היום גם היה מזהה את זה, עם החוקים שעוברים, עם העומס הנוסף שמוטל על מי שקל להטיל עליו עומס. זה... תמונה שנוצרת מקו נקודה ועוד קו ועוד נקודה. זו החוויה שלי. כן. לי זה גורם להתגרד מעצבים, כאילו, אני את רק אומרת את זה וכל אדם עולה. למה? למה שמישהו כל כך יתאמץ לפנות כנגד האנשים שלו? אנחנו כאילו מין כזה, אם את מסתכלת על סביבה ישראלית, את אומרת, בסדר, יש הרבה אנשים שאני לא אסכים איתם על דברים, יש הרבה דברים שאני לא אתחבר, אבל... כל כך לצאת מגדרך כדי לפעול כנגד, כל מיני דברים כאלה שהיו במהלך השנה ומשהו האחרונות שפתחו לי את הלב ואמרתי, בשביל מה? כאילו, מה, מה כל כך... המפגש הזה <אז> עם, <אז> עם איזה ציניות או רוע שלא <אז> היה לו עם הלמנת. בכוח, כאילו להתנגד. אנשים נגיד שלא מסכימים, למה בכוח אתם עוצרים, ראיתי סרטון לפני כמה ימים, וצועקים על אנשים מקיבוץ בארים, מגיע לכם, חבל שאתם לא נשרפתם בתוך הבית שלכם. למה? וזה... לא, לא תמיד, פגשתי את זה גם מנשים לצערי, אישית גם עליי. הנה, זאת מישהי שכן פגשתי ברחוב, שניסינו לנהל שיח נעים, ובשנייה שהיא הבינה שאני בעד אי, הסכם, אז היא התחילה כאילו להתפוצץ עליי, שאני גם, למה? למה? זה בסדר שאני אחשוב ככה ושאת לא תסכימי. אבל זה מרגיש לי תמיד כמו מין כזה, תחזיקו אותי, אני אדפוק לו מכות, כאילו של גבר כזה, אני אדפוק לו מכות, ואז שיש את הבת זוג שלו שאומרת לו, די, די, תעזוב, תשחרר את זה, זה לא שווה את זה, כא כאילו. אז יש כל כך הרבה, זה גם יכול לקרות הפוך, וזה גם יכול לקרות אישה ואישה וגבר וגבר, וקשה לי כאילו עם, ה... עם משפצת, המגדריות כן, הזאת, כן, כן כי אני, אני באה מעולם תוכן של החיים שלי, של האנשים שסביבי, וגם לא רק האנשים שבחרתי שיהיו סביבי, שלא מדברים ככה יותר, לא מתנהלים ככה, לא מקטלגים לפי מגדר, לא, כאילו מאוד מאוד גם רוצה להשתחרר מהכבלים האלה, אבל... אני רואה שכאילו ברגע שיש את הפער גם בגילאים, אני בת שלושים, מי שאנחנו מדברים מולו הם אנשים של חמישים, שישים, שבעיםים כאילו בהנהגה. ואפשר מאוד לראות את הצד שרוצה להרביץ, לשתק, למוטט, לחסל, להשפיל בחזרה, כאילו מאוד מאוד את זה. ואז איפה האיזון? זאת אומרת, איפה מתי אנחנו עוברים את הקו של אנחנו מפסידים את כל הערכים שלנו על הדרך? ואני ו... רואה בזה המון איכויות של, של הצד חשיבה השקול יותר, של הרוב, או הרגשי יותר, הרוב מייצגות אותו אנשים. ושזה לא נמצא. זה לא נמצא. זיקה כזה. איך את אפשר זה? אחרי 395 יום, 30 יום אחרי השנה, אנחנו השבוע, אה, השביעי נוסף הגיע לנו, החודש ה-13. שזה מספר מזל ביהדות, ואינה לבוק אם הם לא יביאו אותם עד סוף השל... החודש הזה, אני... באמת, מה, מה עוד אפשר להגיד? כמה עוד אפשר לחזור על אותם משפטים? למה אנשים לא רואים... אני פוגשת ילדות, זה שובר לי את הלב, באמת, ילדות בנות 13, שפונות אליי ואומרות לי, אני לא מצליחה להירדם בלילה, כי אני חולמת על מה עושים לאחותך. והן ילדות שעברו קורונה בסיטואציה הזאת, של להיות מבודדים מחברה. והן ילדות שעוברות מלחמה של כבר 13 חודש. ושבזמן המלחמה הזאת לא רק נרצחו 1,200 איש על היום הראשון, יש מאז עוד כמעט אלף, הרוגים ונרצחים חדשים, שהם אבות ואימהות וחברות, ילדים של דור שלם שגדלים, בלי, יגדלו חצי יתומים או יתומים מלאים. ועל הדרך הם גם מבינים ש... האבא ואימא של המדינה, יותר חשוב להם להמשיך לחסל ולהרביץ במקום להציל. משמע, כל אחד ואחת מאיתנו הם ספיירים, משמע שהיא יכולה ללכת ברחוב, והיא אמרה לי, מה זה אומר, אז אני יכולה ללכת ברחוב ויחטפו אותי, ואף אחד לא יחזיר אותי במשך שנה? ילדה בת 13, למה היא צריכה לחיות עם המחשבה הזאת? כשאני בגיל 13 עוד לא חשבתי על... רק פחדתי ללכת לבד בחושך. וגם את זה בכפר ורדים אפשר, נכון. אתה עובד לפני הרבה זמן. וכאילו, אתה... איך, איך את זה הם לא רואים? את מה עושים ל, ליציבות החברתית שלנו אפילו לעתיד? ואז אני שואלת את עצמי, אולי זה אינטרס שלא תהיה יציבות חברתית. אולי זה אינטרס להמשיך להניח להתפרעות החברתית, וזה מרגיז אותי. אני אגיד משהו, באמת, אנחנו מדברים גברים-נשים, אבל צריך נכון יותר לדבר זכרי נקבי. כי גם אני כאישה, במשך הרבה מאוד שנים, כשעבדתי עוד כמהנדסת מכונות, הייתי הרבה יותר חזקה בצד הזכרי שלי, כי עבדתי עם גברים. מרגיש עבדתי עם גברים, הכל היה אווירה גברית, 70 גברים ואני, אז נוטים להידבק באותה דרך התנהלות, עד שמישהי לקחה אותי ואמרה לי, תקשיבי, את לא יכולה במרכאות לנצח גברים על ידי זה שאת מנסה להיות כמוהם. יש לך איכויות שהן יותר נקביות. תשתמשי בהם, וברגע שהבנתי את זה, הבנתי מה התפקיד שלי, מי אני בתוך האירועים האלה. דווקא להביא את הכל לרגע הסוף, המיושב. יש משהו בהיריון של תשעה חודשים, שלגדל ילד בתוכך, זה חוויה שהיא נשית לגמרי. אי אפשר להעביר אותה כשאתה... כש... זה לא אתה, זה בדיוק העניין, כשאת מחזיקה. בתוכך תינוק ומרגישה את החיים מתחילים, הרי בסביבות השבוע ה-17 מרגישים כן. את התינוק זז, פתאום את מרגישה את החיים בתוכך מפעמים, זה משהו שאת נלחמת עליו. את מבינה כמה החיים הרבה יותר חשובים, הם חזקים מאוד, אבל כמה הם הרבה יותר חשובים מהכל, ועושה את כל מה שאת יכולה כדי להמשיך שהחיים האלה יתקיימו, זו המטרה של הריון. <אז> ואני חושבת שזה חלק ממה שמוליך אותי. והשבוע שמעתי ילדה בת שמונה שאמרה, היא קמה כל בוקר ושמה לה את פתק של ימים. ילדה בת שמונה, זו מוטיבציה שלה, היא ראתה את ירדני, היא עושה את זה, והיא שמה לעצמה פתק. והיא אמרה לאימא שלה, אם הם לא יחזרו עכשיו, אז אני באמת לא מבינה את העולם הזה יותר. עכשיו, זו ילדה בת שמונה. תראה איזה ילדים חכמים <laughs> אנחנו מגדלים ורגישים. <laughs> ואני חושבת שפה צריך לשמור על הרגישות הזאת ולא להתעלם ממנה. וחשוב שה... שגם מי שמקבל החלטות יהיה מחובר לאותם רגשות, כי זה מה שעושה אותנו יהודים, זה מה שעושה אותנו כן. באמת. עם ייחודי. יכול להיות שבאמת עכשיו הדברים ממש מתחילים להיחשף, וכבר אי אפשר יהיה להתחבא בשום דבר אני אחר. מקווה. <laughs> אני מקווה שישתנה. כן. כי בתור אישה שלא עברה הריון, לא צריך לעבור הריון בשביל להבין את ערך החיים, כשגדלים נכון. בתור נכון. יהודים בעולם הזה. בכלל, בתור וזה... בני אדם. <laughs> ברור, אבל אפילו לנו, מרגיש לי, יש לנו איזה דווקא בנפיט בצורה הכי עקומה וסדיסטית, כן. בגלל כל מה שעברנו. וזה קצת להתחבר לזה רגע, לשמה אנחנו עושים את זה. אז אני, מירב, יודעת למה חייכתי הבוקר בגלל המפגש הזה <אח> איתכן, ואני מתמלאת תמיד במפגשים איתך בכוחות, לא מעיזה בכלל, מתביישת בזה שאני רוצה להישבר. <אח> ו... אל תתביישי. <תים> <אח> <אח> לא, לא, <אח> אני יודעת, אנחנו בטוב עם זה. אנחנו בעד להישבר <אח> מדי פעם, אבל אני רוצה נורא מדי. להודות לכם. ירדן, כשרומי חוזרת, אל תחשבי לרגע שאת חוזרת לסיעוד. יש לך תפקיד ציבורי ואת צריכה ללכת בשבוע. קדימה. אותך, מירב, אני משחררת, עשית את שלך. אז תודה רבה לכן. ואני פשוט לך. יודעת שזה יהיה בסדר, ואנחנו עוד ניפגש נכון. מנסיבות טובות. אני רוצה אני יודעת, בדיוק. אז בואו נשאיר את זה לחיוך, למי ששומע. כן. סיבה לקום בבוקר עם חיוך היא לדעת... אנחנו יודעות, וזה מה שמקים אותי בבוקר עם חיוך, שרומי חוזרת הביתה בחיים. ולא רק היא, יש כמוה, נכון ללפני שבועיים, עוד 50 איש שמוחזקים באמת עולמות, והם כן. בחיים. ואנחנו צריכים לדאוג שהם אנחנו, יחזרו, והם יחזרו בחיים. בחיים. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה לך.